שלום. שלום. יש לך כוח לשמוע שיעור אחרי יום כיפור? אני לא בדיוק יודע איפה להתחיל, איפה לסיים. אני רוצה לדבר על הקשר שבין יום כיפור לסוכות. הקשר בבסיסו הוא מאוד, מאוד פשוט. זאת אומרת, משה רבנו עולה להתפלל 40 יום בהר סיני, חוזרת שכינה לשרות בעם ישראל, וביטוי לאותה השראת שכינה, הביטוי לזה הוא בסוכות. מה סוכות מבטא? סוכות מבטא את השכינה ששורה בעם ישראל. אבל לעומק, טיפה יותר, יש משהו בסוכות שהוא מכסה. מסך. סוכות זה סוג של מכסה. משהו מכסה. והמשהו המכסה הזה מאוד משמעותי. זה כמו הכיסוי ששמים על החלות בערב שבת. שיש לו משמעות. זה כמו הכיסוי שמכסים קלה. ובכלל כל הבגדים שאנחנו מתכסים בהם. זה כמו העיניים שאנחנו עוצמים בתפילת 18. זה כמו הענן שמכסה את קודש הקודשים בשעה שהכהן גדול נכנס פנימה. מה תכלית כל הכיסוי הזה? כל הכיסויים האלה? יש בעולם שני סוגי מבטים. מבט חיצוני, מבט פנימי. אפשר לזכר לכל דבר בחיצוניות שלו, ולהיות שבוי בה. וישנה אפשרות להיכנס לפנים של משהו, וזה לפעמים יכול להיות סותר. כן? וכל דבר שיש בו ערך גדול, ככל שהערך יותר גדול, הכיסוי הוא מהותי. הדוגמה כמובן הכי משמעותית, אם ניקח את יום כיפור, שזה אתה יצא ממנה, זה הענן. הענן שמכסה את מה? את גילוי השכינה, כמו שהיה בהר סיני. למה זה כל כך משמעותי? כי התורה אומרת, כי לא ראיתם שום דבר, לא ראיתם כלום, אל תעשה פסל. ההבדל שבין היהדות לבין כל העולם כולו, מתחיל פה. מתחיל פה. כל האלילות מתחילה מתוך זה שאלוקים, אנשים חוו איזה ממד של אלוקות, נגיד שמש, חווית השמש. אתה מתבונן, אתה מבין, וואו, איזה נס זה השמש, איזה פלא, איזה מדהים זה. היום עוד יותר. כשאתה מבין איך השמש עובדת, זה הדבר הכי פלאי. אין דבר יותר פלאי מזה. זה הדבר הכי מופלא בעולם. בתוך השמש, כידוע, מתבצעים תהליכים מאוד אנרגטיים של התמרת ממן להליום, או אליום לממן, לא זוכר בדיוק, לא משנה כל כך. העיקר שבסוף יצא חום. וזה תהליך שהוא, פעם קראתי עליו מאמרים, פלאי. ויש כל כך הרבה חוכמה בדרך, איך שהחום מגיע לפה ולא שורף אותנו, ולא קרוב מדי ולא רחוק מדי, ויש כל מיני מעטים מגנטים סביב כדור הארץ, ש
מפנים את כל הקרינה שמגיעה מהשמש לכתבים ששם לא חיים בני אדם, כידוע. הכל פלאי. אתה יכול להיות מודהם ואתה אומר לצייר את השמש. ואז נתפס לצד החיצוני. ונעשים עכשיו, בסוף משתחבים לשמש או לירח. אנחנו מתפללים לכל מקום, רק לא לכיוון מזרח. כתוב בהלכה שהיה חכם אחד, רב ששת, אמר את הלמידות, תשימו אותי, תתפלל, לא משנה איזה כיוון, ירופלם, לא משנה. רק לא לכיוון מזרח. שלא יחשבו שאנחנו משתחבים לשמש. תמיד זה, אף פעם זה לא בדיוק מזרח, זה טיפה הצידה. שלא תהיה איזשהו... למה? אנחנו עוצמים את העיניים, לא משתחבים, זה לא השמש. זה מי שיצר את השמש. אז היו עולים שנתפסו לשמש, לחיצוניות. אנחנו מתייחסים למהות הכל. למה שיצר גם את השמש וגם את הירח וגם את הכוכבים וגם את המים וגם את העננים וגם אותנו וגם את האדמה וגם את החוכמה וגם את היופי וגם הכל. ברגע שאתה לוקח משהו מסוים אתה מתמקד בו, אתה מסתיר לך, מסתיר את המהות האמיתית. לכן, כי בענן אראה על הכפורת. אני נראה בענן. יש פה מפגש עם אלוקות, אבל המפגש הזה הוא מפגש כזה שמוסתר. כשהשם יורד על הר סיני, יש מפגש עם אלוקות, וכל חושך ענן וערפל. והכל מוסתר. לא ראיתם כל תמונה, תיזהרו. היום העולם מספיק התפכח להבין שלזהות את האלוקות האינסופית עם פסל, שמש, ירח, כוכבים, זה בדיחה. זה אפילו לא נלעג. זה ילדותיות, אפילו קטנוניות. העולם התפכח מהשטות הזאת, אבל זה לקח לו כמה אלפי שנים, וכמה מאות אלפי יהודים נשחטו על זה. החל מחנה בשיבת בניה, פה בצפת, קבורים בשיפולי בית העלמין, והם לא היחידים. לאורך הדורות, עליך הורגנו כל היום, על הדבר הזה. אתה לא יכול לתפוס את האלוקות בחיצוניות, וכן כל דבר אחר. כל דבר אמיתי, אתה מתייחס ללחם. אתה חייב לעטוף אותו כדי שלא תתבונן בלחם, אתה חושב שהוא זה שמסביע אותך. כי לא הלחם לבדו יחיה אדם. יש פה איזה מוצא פי השם שממנו יש לך את הלחם. מאיפה מגיע לך הלחם? כמה פלאים של הגשם שהביא אותו, של העננים, של העידוי. איזה מערכת אדירה, קוסמית, יש. כדי שעננים ינשבו, רוחות ינשבו מהים אל היבשה. ויביאו איתם את ענני הגשמים. שזה יש קוטב צפוני וקוטב דרומי והכדור הארץ הוא בזווית מדויקת וכולי וכולי וכולי, כולכם מכירות ולמדתם את זה. ואתה יכול להסתכל עליך, אתה אומר, אני רעב, אני אוכל, שלום. לא חביבי. אם זה בשבת, חסה אותו, אם יום חול תברך לפניכם. תראה את המהות, את מוצא פי השם שמחיה. שמוביל את כל המעלה, לא רק את הפרוסת לחם שלך בסוף, שעפה אותו הרפא, את כל התהליך, מהמים המתעדים מן הים, שנוצרים לעננים, והרוחות שמביאות אותם ליבשה, והגלי הקור שהופכים אותם לגשם, והאדמה שמכילה בתוכה את כל חומרי החיים, והמפגש, והשמש שהופכת את ה... בתוך מוסת הפחמן לעלים ולמשהו ממשי, חומרי. אפשר לכתוב על זה, נכון, אנציקלופדיה שלמה רק על הלחם. ועל הגווניה, ועל הפון, ועל כל דבר, ועל הוויטמין, על הכל. ואתה עמוד התבונן פנימה. ולא להסתכל בחיצוניות. כי חיצוניות היא הרסנית. אין לך דבר יותר מסתיר מחיצוניות. אם אתה רוצה להסתכל, אנחנו לא עוצמים כל היום את העיניים. אנחנו מסתכלים על החיים ועוצמים לרגע את העיניים ואז מתבוננים בפנימיות. זו תפילה.
להיות ברכה. כן. וזה כהן גדול, וזה כל החיים. אני רוצה לתת לכם דוגמה למשהו שמאוד משמעותי. אמרנו שביום כיפור, יש פעם אחת בשנה שאדם מישראל שומע את השם המפורש. זה השם המפורש. יוד, היי, נכון? אפילו לא אומרים אותו באותיות. עושים הפסקה, יוד, היי, אחר כך, וו, היי. כן? מה המשמעות של השם הזה? זה שם שמורכב משלוש שמות. היה, הווה, יהיה. כן? כשאתה משלב אותם יחד, יוצא לך שם, שם הוויה. שם הוויה לא אומרים אותו. אבל אתה מהרהר בו. לומר אותו זה סוג של גילוי שלו. כן? אתה מהרהר בו זה סוג של חיסוי שלו. אתה אומר שם אדנות ואתה מהרהר שם הוויה. נכון? עד כאן בסדר? יש פעם אחת שמזכירים את השם הזה, זה כהן גדול ביום הכיפורים שנכנס פנימה. הוא חווה, אז הוא יכול לומר את שם הוויה. הוא חווה אותו. אז הוא אומר אותו. והאמירה הזאת הייתה נשמעת עד יריחו. זאת אומרת, זה היה מהדהד באופן לא בכלים האנושיים. זה היה נשמע שמיעה מאוד פנימית. מאוד מאוד פנימית. מה זאת אומרת פנימית? דיברנו פעם על תקיעת שופר, שתקיעת שופר זה נשמע בכל ההוויה, נכון? אבל היא לא נשמעת באוזן. היא נשמעת דרך הנשמה שלנו. כן? כל יושבי תבל אז לכן זה משפיע על כל האנושות. כל האנושות מונעת מתקיעת שופר. כל עם ישראל מונע מתקיעת שופר, עולה לארץ. כל האנשים שבאים למקום, להר הקודש, לירושלים, מה מושך אותם? זו אותה תקיעת שופר פנימית שמושכת אותם. וממשיכה למשוך אותם. כל השחרור, כן, תקיעה בשופר גדול חירותנו, מונע מתקיעת שופר פנימית. שמשחררת את העולם מכל מיני כבלים. בדור שזה קורה. יש תקיעת שופר שמשחררת את המציאות, שקועלנו לארץ, שקועלנו לירושלים, שמחולל תהליכים עולמיים, אבל היא לא חיצונית, היא פנימית. זה התקיעת שופר. אנחנו ביום כיפור, מתנתקים קצת מהמציאות החומרית בחוסר אכילה, חיים עדיין בגדים. וחווים, אנחנו גם, לא אומרים את השם המפורש, אבל שומעים אותו. נופלים על פנינו, ומכסים את העיניים, ואומרים ברוך שם וכו', נכון? חווים יותר את ההוויה. כתוב לעתיד לבוא, נשתמש בשם הזה. היום לא. היום אתה משתמש בשם הזה, אתה מזייף. זו הייתה טעות של שבת עצמי. שבת עצמי היה חכם, מאוד, מאוד חכם. עשה חורבן. למה עשה חורבן? חלק מהביטוי של החורבן שלו שהיה משתמש בשם המפורש. מה הטעות? אתה לא שם. אתה חי במציאות דמיונית. הוא סיפר לכולם שיש גאולה ושהמשיח בא, והכל דמיון. הוא חי בדמיון. אולי מחובר למציאות. כשאתה לוקח מציאות שהיא לא קיימת, ואתה מחבר אותה למציאות קיימת, אתה יוצר פיצוץ. יוצר קרע, יוצר חורבן, יוצר הרס, יוצר התרסקות. יש הרבה השפעות לסיפור של שבת עצמי עד ימינו. אגב, כל ההתנגדות לציונות שהייתה בדורות האחרונים, הייתה התוצאה של השבתאות. אנשים פחדו מזה, שזה עוד פעם חוזר. אבל שים את זה רגע בצד. יום כיפור אנחנו זוכים במדרגה מסוימת, בשעה מסוימת, לשם המפורש. לחוות אותו במדרגה מסוימת. איפה זה ממשיך לחיים? כולנו מכירים את התפילה של סוכות שמקורה במשנה. במשנה כתוב שיש שהתפילה היא אנא השם הושיענא. ורבי יהודה אומר, אני והוא הושיענא. נכון? מכירים את זה. מופיע בהושענות, מופיע בכל מיני הזדמנויות, נכון? מה הוסיף
מה הוסיף רבי יהודה? על על מה שכתוב במשנה. מה חסר באנה השם הושיענה? למה צריך את אני והוא הושיענה? שאלה ברורה. כן או לא? יש כל מיני מפרשים שאומרים, אני והוא זה אחד, זה שניים, יש 72 שמות לקדוש ברוך הוא, שם של 72 אותיות. שם של 72 אותיות, כולנו מכירים, זה לא 72 אותיות, זה 72 שלשות של אותיות. כן? כל, זה 70, זה סך הכל 216. שם בין 72, זה שם בין 72 שלשות. עד כאן ברור, כמה שברור, בסדר? 72 שלשות של אותיות, הן מורכבות משלוש פסוקים, שיש בכל אחד מהם 72 אותיות, שכל שם מורכב מהאות הראשונה של הפסוק הראשון, וישא ויבוא וית, שמופיעים בקריאת ים סוף. וישא המלאך האלוקים הולך לפניהם, וית, משה את ידו, ויבוא בתוך, יש שם שלוש פסוקים, כל אחד יש בו 72 אותיות, האות הראשונה והאות של הפסוק הראשון, השנייה האחרונה של הפסוק השני, הראשונה של הפסוק השלישי, זה השם הראשון, האות השנייה של הפסוק הראשון, אחת לפני הסוף מהפסוק השני, השנייה מהפסוק השלישי, זה השם השני, וככה 72 אותיות. מה? וכל זה שם הוויה יותר מפורט. מה פירוש? שם בין 72 אותיות, מאיפה הוא נובע? אתם רוצים ללמוד קבלה? מה קרה? זה, אם לוקחים את שם הוויה, י' כ' ו' כ', אז תרשמו, אל תרשמו, בראש תרשמו. י' ו' ד', כמה זה? גימטריה. י' ו' ד'. יפה. היי, היי י'. כמה זה? ו' ו' י' ו'. כמה? 22. ה' האחרונה, שוב 15. ביחד? 72. זה נקרא שם הוויה במילוי יודין. כי במקום בה' שמנו כל פעם יוד, נכון? יש מילויים אחרים, שזה משמעות אחרת, אבל בגדול זה כאילו השם הגבוה. שם 72, השם הגבוה. שם 72 יותר השם הגבוה. אני והוא, אני זה אחד מהשמות, והוא, וו, ה' וו, זה גם אחד מהשמות, אחד מה72 אותיות. פירושו של דבר, כשאנחנו נגלים, למעשה גם, כביכול, הקדוש ברוך הוא נגל. כי לישועתך קיווינו כל היום. מגדיל ישועות מלכו, דוד זה מלכו, ועושה חסד למשיחו, דוד הוא משיח של השם, לדוד ולזרוע עד עולם. אנחנו לא נגאלים לצורך עצמנו, גם. יש פה זהות אינטרסים. זה טוב לנו, אבל זה טוב, זה למען שמו. כי כשהוא לא, כשאנחנו לא בארץ ישראל, אז יש חילול השם בעולם. כשאנחנו בארץ ישראל, יש קידוש השם בעולם. שמו מתגדל דרך שמנו. שמנו קראת בשמך. מלכות השם תלויה במלכות ישראל. משיח השם תלוי במשיח ישראל. ישועת השם תלויה בישועת ישראל. אני שזכרנו אתמול בתפילה בנעילה. אנוכי, אנוכי ומוכה פשעיך למעני. וחטאתיך לא אזכור. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכה פשעיך למענך, אתה חושב? גם, ודאי. זה טוב לך. אבל זה טוב לי. כי אי אפשר שמלכות השם תתגלה על עם חוטא. אנחנו משליך מצוות עם כל חטאותינו, מלט לבבנו, מעביר את רוח הטומאה מן הארץ, והרשעה כזו כולה כי הישן תכלה, כי תביאו משלת זדון מן הארץ, זה למעני. אז צריך לעשות תפילה חדשה. אבינו מלכנו, אחזרנו בתשובה שלמה, למעניך. שלך. זה פסוק מפורש, אנוכי אנוכי ומוכה פשעיך למעני. למעני וחטאתך לא אזכור. זה אינטרס שלי.
שאתה תהיה נקי, אינטרס שלי שאתה תהיה מוצלח, אינטרס שלי שאתה תהיה חכם, אינטרס שלי שאתה תצליח, שאתה תביא ברכה לעולם, שתביא אור, שתהיה. מעל המתגבר ונער ראשון הפוסק, לא שתהיה שרות כל היום בסריטות. ולכן אני עוזר לנקות את כל הסריטות, את כל הפצעים ואת כל הפשעים. אני פה נמצא בשביל... מחיתי כאב פשעיך או חננת את חטאותיך. אז זה תהליך אלוקי, תהליך אלוקים, אלוקות מתגלה דרכנו. ולכן בימות המשיח, מלאה הארץ דעת השם כמה מנכסים, ונערו להם כל הוגים, כולם מחפשים צדק, משפט, העולם כולו מתעלה. אנחנו רואים בימינו איך זה קורה. העולם נע קדימה. במקביל לעלייה שלנו קדימה. זה בא ביחד. כשקרסנו, קרס העולם. עלינו, עלה העולם. היטלר עלה נגדנו, נגד העולם. קרס, העולם הרוויח. אנחנו גם הרווחנו. רומא ניצחה, העולם קרס. הפך להיות עולם של עבדות, של ניצול, של רשע. נבוכדנצר ניצח, אף אחד בעולם לא חייך. כל האזור נשרף, עלה באש. כשגרמניה ניצחה, העולם נשרף. בעולם מתו 100 מיליון אנשים. כשסטלין ניצח, מתו עוד כמה עשרות מיליונים אנשים. לא רק אנחנו סבלנו. הסבל שלנו, הסבל של העולם. הברכה שלנו, זה ברכה של העולם. גם הם רואים את זה. האויבים שלנו, אויבי העולם. תמיד. מי זה? קימל ג'ונג ואחמד הניג'אד. הם רק מסכנים אותנו? כל מי שמסכן אותנו, מסכן את העולם. מי שכל היום חולם להשמיד אותנו, איראן, כמה שפיכות דמים יש לה על הידיים שלה? כמה? קימינג ג'ונג שהולך לראות, שמחלק בחינם את הפרוטוקולים של זקני ציון בבתי הספר שלו. כמה מסכנים העם שלו? רובם הרי תת תזונה. רוב הדרכים בצפון קוריאה זה דרכי אפר. אנשים שלנו פשוט מורעבים. הוא לא רק אויב שלנו, הוא גם אויב של העם שלו. האמת הוא גם אויב של עצמו. אבל הוא אויב של העולם. הוא מתקיף את יפן ואת ארצות הברית ואת אחר מדינה. למה? זה בא ביחד תמיד. תמיד זה בא ביחד. היטלר אויב העולם, הוא אויב שלנו. נבוכדנצר החריב את העולם. כתוב בגמרא, לא היה אדם שחייך בעולם בימיו. לא היה אדם. לא רק אנחנו לא חייכנו, אף אחד לא חייך. נחזור לעניינו. שמנו קראת בשמך. הישועה שלנו זה הישועה שלו, המלכות שלנו זה מלכות שלו. יש זהות אינטרסים. המשיח שלנו זה המשיח שלו. אנחנו מתפעלים אני והוא אושיאנה. אבל יש משהו מדהים באני והוא אושיאנה. אומר רש"י, דבר פלא. אומר, אני והוא, הגימטריה של זה, זה אנא השם. תבדקו. אנא, א' נון, א', נכון? השם, י' כ' ו' כ', נכון? כמה זה ביחד? חשבו. אנא זה 52, נכון? השם 26 ביחד? כמה? 70 ו... שמונה. אני והוא, אני, 50, 61, והוא, כמה? 17, יחד? אותו דבר, נכון? מה הרווחנו? עוד פעם, אנא, א', נון, א'. וכאן אפילו, לא צריך אפילו לחשב את המספרים, אנא, זה כמו אני, פחות 9, נכון? כן? והוא זה י' כ' ו' כ' פחות 1. זה בדיוק. זה אותו דבר, לא? תתבוננו שנייה, תראו כמה זה פשוט. אנא השם, אנא י' כ' ו' כ' זה אותיות אני והוא. סגור או שיש שאלות? במספרים יוצא טוב? אני לא ממשיך אם אתם לא אומרות לי כן. כן, כן, אני ביקשתי וכן, כן, בדקתם. תבדקו.
אנא, י' כ' ו' כ', כמה זה יוצא? אני ואו. ואו, ואו זה ו' א' ו', בלי א'. אני ואו, ו' א' ו'. ככה זה כתוב בתפילה. הולך? כן? מה רווחנו בזה? תראי מה רווחנו פה? תחזיק חוצק בכיסא. כי ככה זה כתוב בגמרא. סגור? כן? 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 יודעים מה רווחנו פה? משהו מדהים. כשאתה אומר אנא השם, אתה אומר אנא אדנות, נכון? מה אתה אומר בפה? פה אתה אומר משהו שקרוב לאנא הוויה. פעם ראשונה שאתה מדבר עם שם הוויה. שמתם לב? הגימטריה היא כאילו אנא הוויה, אנא י' כ' ו' כ'. כאילו אתה עכשיו מעין כהן גדול מיום הכיפורים בקודש הקודשים. עוד פעם אני אחזור. כשאתה אומר אנא השם הושיענא, אתה אומר אנא, מה אתה אומר בפה? א' ד' נ' י', נכון? ברור? זה הרגיל. בא רבי יהודה אומר לך, יש לך משהו נוסף בסוכות שאין לך בשום יום בשנה. כשאתה אומר אני והוא, הושיענא. מה אתה מרוויח באני והוא? אתה אומר גימטריה של שם י' כ' ו' כ', פעם יחידה בשנה. אתה לא כהן גדול, אתה לא אומר שם הוויה ממש, אבל אתה אומר משהו שהוא הכי קרוב לשם הוויה. אני והוא זה הכי קרוב לשם הוויה. לא, מותר לומר את זה, אבל התקנה לומר את זה בסוכות. וזה פעם ראשונה שאתה אומר את זה, אתה אומר, אני, כאילו, אומר משהו, אתה חייב לחוות אותו. אתה לא אומר משהו שאתה לא חווה אותו. יצאנו מסוכות, שמענו את השם המפורש, גם אם לא אמרנו, התבוננו, והבנו. אז אתה בסוכות אומר את הדבר הכי קרוב לשם הוויה. זה אני ברור. סגור? מובן? מה? מהמם, תודה רבה. שנה שעברה לא הבנתי. אם מישהו פה לא הבינה, אנחנו נחזור. עד שתבינו. מה זה אומר לי? מה זה אומר לי? זה אומר לי... כן, לא, הבנתי. חוץ מהאותיות, איפה זה פוגש אותי? יש אפשרות לנו להתבונן על המציאות ולראות בכל נקודה, בכל פינה, את הלקות. אפשר. זה תהליך שאנחנו עוברים אותו. אם אנחנו עוברים אותו נכון, אז אנחנו יכולים לראות אותו בכל דבר. בכל אדם אתה יכול לראות גילוי אלוקים, בכל בית, בכל פרח, בכל כביש, בכל עין, בכל כוס מים, בכל דבר. אתה מתבונן, אתה רואה הכל, איפה אתה הולך? ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה. אתה בכל מקום רואה אלוקות. זה מחייב התבוננות, אבל ככל שאנחנו יותר מתבוננים במקום הזה, אנחנו יכולים לחוות את זה. אז אנחנו רואים איך הוא ההוויה. ההוויה זה הוא, המציאות זה הוא. לט אתר פנוי ממנה. אנחנו מרגישים את מלוא כל הארץ כבודו, שאין אתר פנוי ממנו, שהכל זה הוא. כשאדם מתבונן על המציאות בעיניים האלה, הדבר הראשון שקורה לו, שהוא שמח. לכן סוכות זה חג של שמחה, זמן שמחתנו. כשאתה רואה את זה, אתה אומר, אם אני מלא אלוקות, אם הוא מלא אלוקות, אם הילדים שלי מלא אלוקות, אם כל מה שאני אמצא בו מלא אלוקות, נכון, תפקידי להוציא את זה מן הכוח אל הפועל, לא רק שאני אראה את זה, כן? אבל אם אנחנו, אם זה כל, אם כל המציאות היא כזאת, וזה היה, וזה הווה, וזה גם יהיה, כן? אז זה שמח, מאוד שמח. מה? אין מקומות, יש מקומות של חיסרון גילוי אלוקות. בכל מקום יש אלוקות, אפילו בנחש. הוא לא יכול לחיות בלי שהקדוש ברוך הוא מחיה אותו, כן? גם שמה,
אתה מחיה את כולם. אבל זה לא מגלה את זה, מכיוון שהוא נושך. לכן לעתיד, הוא רע. הוא רע, הוא נושך, הוא ערס, הוא רעל. הוא מגלה את ההפך. למה הוא מגלה את ההפך? כיוון שכל המציאים, אם כל המציאות היא הוויה, וכל המציאות היא אחת, אני לא אמור לטרוף אותך ואתה לא אמור לטרוף אותי. כי שנינו מגלים מציאות אחת. אז כמו שיד ימין לא טורפת את יד שמאל, אני לא אטרוף את החבר שלי. כן? פשוט, לא? אז אני לא רע לשום דבר, שנייה, אז אני לא רע לשום דבר, אז אני ואהבת לך כמוך. אני מאיר פנים לכולם, כי כולם הם, אנחנו כולנו מרקם אחד. אנחנו מרגישים את המרקם האחד הזה. כי כולנו חלק מדבר אחד. אז מה יש לכעוס? אנחנו מה? אנחנו בבחירות של... ברור. בגילוי כן. בדיוק זה. אנחנו אלה ש... גורם גילוי הלקות או הורדת הלקות. אם נזכה לעשות גילוי הלקות כזה גדול, אז הנחש יאכל תבן. ולא ימשוך. כי לא, כי זה לא, איך הוא יוכל למשוך משהו? ולכן, למה? כן? הרב, שאומרים מלוא כל הארץ כבודה היה הרבה ויהיה, אז דיין, נגיד, היו שנים שלא היה כבוד השם. היה, ולא, הוא היה, לא ראינו. היה תקופות שזה היה ולא ראינו. היו תקופות שאנשים לא ראו. ראו את האליל והשתחוו לו. ראו את הזהב, את הכסף. היו מלא יהודים שכן עבדו את השם. כן, נכון. היו כאלה שזכו תמיד. היו כאלה שתמיד זכו. כמו, שוב, כמו הכהן הגדול, הוא זוכה לחוות את האלוקות כבר. בגלל שלא חוו אותה. שלנו זה עבודה. אנחנו כל הזמן, זה עבודה תמידית. כי המציאות החיצונית מפריעה לנו לראות את ה... מה? לא הבנתי? אם... נכון. אבל אם אדם כל הזמן אחוז בחיצוניות, אז היא שובה את המבט שלו, היא שובה את האישיות שלו. כן? הוא לא יכול, הוא לא יכול, הוא לא יכול להתייחס לפנימיות. מה? איך מה? את זה בבית. יש שיטה, המצאה, פלאית, מקסימה, מדהימה, והיא נקראת ברכות. אתה לוקח כוס מים, ואתה לא רץ על הברכה. אתה שם את המים בכוס, עשה הדגמה עכשיו. כן? אני חושב על הדבר הנפלא הזה שנקרא מים. דיברנו פעם על זה שבכל סנטימטר מעוקב של מים יש, זוכרים כמה מולקולות? 30 אלף כפול מיליארד כפול מיליארד. בכל סנטימטר מעוקב. הנה, נשים כעת פה מים, ככה בסנטימטר מעוקב. פה, הנה. יש, שתבינו מה זה מספר מיליארד, אדם, אם יתחיל לספור מעכשיו עד סוף ימיו, הוא יגיע למיליארד. זו אחת, שתיים, לא תעשו שום דבר, לא תאכלו, תשנו, רק תספרו, בגיל 120 תגיעו למיליארד. יש פה מיליארד, כפול מיליארד, מיליארד פעמים מיליארד, כפול 30 אלף. מולקולות של מים, שכל אחת מורכבת מאטום אחד של חמצן ושניים של מימן, נכון? בזווית של 145 מעלות, נכון? מדויק. מי ארגן את זה? ותוך כל אטום יש את התת חלקיקים שלו שמסתובבים במהירות מדהימה, כמעט מהירות האור, ואת כוחות המשיכה והדחייה שביניהם, וזה עולם שלם. מה יש בכל אטום אחד? יש פה מלא חוכמה אינסופית בטיפה אחת של מים. מה? במציאות שהיא? אז אדם מתבונן, בברכה. הברכה. אני לוקח כוס מים, ואני
לפני שאני שותה אותה, אני מתבונן במה שאני יודע, כן? ברזולוציה שדיברתי עכשיו, או סתם בעננים שהביאו לפה את הגשם. שזה פלא מדהים, פלא שאין, פלא אינסופי. רק איך העננים הביאו לפה את הגשם. איזה מאמץ גלובלי נעשה כדי שיהיה לי את הכוס מים עוד ביד. נכון? מאמץ ענק, אדיר. אז כשאני מתבונן בזה, אז אני מברך בהתלהבות. כל ברכה אמורה להיות כזאת. אתם ברכתם הבוקר יוצר המאורות, ברכנו אתמול על לבנה, בקעת לבנה, ברכנו שעשה לי קול צורכי, שזה הרבה דברים אחרים, נכון? שזוקף כפופים ופוקע חברים. כל ברכה כזאת צריכה להיות ריקוד. ריקוד, ריקוד. אנחנו מתעסלים לרקוד אולי, יכול להיות, אבל בנפש יכול לפחות צריך את ריקוד. אנחנו מברכים בצורה הנכונה, אנחנו זוכים לראות את השם. כתוב, זה פסוק מפורש. מה השם הולך השאל מאימך? כי אם ליראה, מה זה ליראה? תצאו רגע למה שאתם חושבות. לראות. ליראה זה עניין ראייה. לראות, כמו אצל אברהם אבינו, כשהוא מגיע להר המוריה, אז הוא אומר, בהר השם יראה, בהר השם יראה, אתה כיראה אלוקים אתה, אתה רואה את אלוקים, אתה רואה את אלוקים בכל מקום, זה נקרא יראה, לראות את אלוקים בכל מקום. הגמרא אומרת, איך יראים את השם? עם 100 ברכות, מה אל תקריא, מה אלא 100? 100 ברכות, באמצעותם, אתה רואה את השם בכל פינה. מה? לא הבנתי. למשל, כל התהליך של הגשם. כן. ברור שאנחנו תורת שמדים, נראה את זה תור תהליך אלוקי. אבל למשל, לא רואה את זה עוד, להוכיח את הדבר. מה? לא הבנתי. אנשים שלא מאמינים. לא מאמינים, אז במה הם כן מאמינים? לא. מה? לא מאמינים, אבל זה לא קורה? זה קורה. אז הם אומרים ש... אז מה עשה את זה? אז מי עשה את כל האטומים האלה? מי עשה אותם? דרווין עשה אותם? מי עשה אותם? מי יצר אותם? הם הצליחו לחשוב איזושהי דעה שאתה רואה פרח, זה נהיה מעצמו. נגיד, בסדר? הזוי, אבל נגיד. האטום נהיה מעצמו? כי העולם לא סוגר את עיניים לרגע, לא מתבונן. או לא כדאי לו להתבונן. אבל הגשתי, רוב העולם, מה זה רוב העולם? נדמה לי, הייתי פה במחקר, 92% מהאנושות מאמינים באלוקים. 92%. ה-8% האחרים זה עיתונאים. שתפקידם להסתיר, זה הענן, זה החושך ענן והרפל. מה זה פשוט? אם אדם מתבונן, השאלה מה הוא עושה עם זה? לפעמים הוא עושה את הדברים לא נכונים, עושה את הדברים נוראים עם זה. אבל אי אפשר, אדם לא יכול שלא לראות. זה כל כך... זה כל כך מרהיל. אני אומר את זה במשפט אחד קטן. את יודעת, בישראל יש... נדמה לי כ-20 מקבלי פרס נובל. כל אחד שקיבל פרס נובל גילה איזה משהו פלא. עכשיו זה בדיוק התקופה של פרס נובל. גילה דברים פלאיים, מפתיעים, מדהימים, שאפשר לכתוב עליהם אנציקלופדיה, כן? כל פרסי הנובל ביחד, זה גילוי חוכמה של השם באלוקות, במציאות, נכון? בתא הזה, במערכת הכוכבים, בחשמל, בכל השם. בחוכמות המציאות, אתה מגלה חוכמה אינסופית, שאתה יכול לכתוב עליה ספרייה שתקיף את כל ה... בחדר הזה. ומה שגלינו, זה פסיק קטן, איך אמר אייזק ניוטון, אנחנו יודעים, הוא היה גדול הפיזיקאים העולמי, בתקופתו ולמשך הרבה מאוד שנים. הידע שלנו בחוכמה האלוקית היא כמו
אדם שמשכשך את רגליו במי האוקיינוס. זו הייתה הגדרה שלו. וזה אמיתי מאוד. ככל שאדם לומד יותר, הוא מגלה דברים פלאים. השקיעו עכשיו 100 מיליארד דולר במיפוי הגנום האנושי. מה זה מיפוי הגנום האנושי? כל גן בתוכנו, כן? 300 מיליון פעמים בדקה אנחנו משכפלים את הגנום האנושי, כן? לקרוא אותו עלה 100 מיליארד. חשבו שכשקראו אותו, יפתרו את כל בעיות המחלות בישראל, בעולם. מסתבר שרק התחילו להבין מה קורה פה. קודם כל, קרום, זה כמו שאתה למדת א' ב', זה שלמדת את א' ב', זה לא אומר שלמדת את כל התורה כולה. יש לנו לקרוא א', ב', ג', ת', זה היה לקרוא את הגנום האנושי. הצליחו לרשום אותו. את מבינה, האדם כל דקה מתים אצלו 300 מיליון תאים, והוא בורם, הוא יוצר מחדש 300 מיליון תאים, כן? צריכים לספור 300 מיליון, ייקח לכם מעכשיו עד גיל 70. כל דקה, מה, נוצר לבד? הזיה. זה לא יותר מהזיה. אז לפני 200 שנה או 100 שנה, שלא כל כך הבינו את גודל החוכמה שיש בכל פרט בהוויה, אז יכלו לדמיין דמיון כזה. אגב, דרווין בעצמו לא חשב שאין אלוקים. הוא אומר, זה לא יכול להיות. אבל אנשים אמרו, אין. איך אין? אז מה יש? להתבונן. אני אומר, קודם כל אנחנו. אנחנו צריכים להתבונן. אנחנו מתבוננים. אנחנו מתבוננים, אז אנחנו רואים שמלוא כל הארץ כבודו. אנחנו נחווה את זה. בכל כוס מים שנשתה. בכל תפוח שנאכל. בכל ברכת מזון. בכל תפילה. נחווה, זה יהיה חלק מההוויה שלנו. אז נחווה את שם הוויה. אפשר גם לחוות את שם אדנות. אפשר גם לחוות את שם אלוקים. גם לחוות את שם היה. אפשר לחוות כל השמות. אבל לחוות גם את שם הוויה, יש עניין לחוות את כל מדרג השמות. כל שם יש לו משמעות אחרת. וכל שם הוא גילוי אחר של האלוקות. שם הוויה זה יסוד כל השמות כולם. מזה זה מתחיל. ואנחנו צריכים כל ברכה, שאת אומרת ברוך אתה השם, לחשוב הוויה לומר אדנות. אבל לחשוב הוויה. ובאנה השם, ואני ברור שיינה, זה הכי חזק שיש. כשהחיים ככה, החיים שמחים. מה? בכל, בכל. לומר, אני לא יכול לומר הוויה, כי אני לא תמיד חי את זה. אם הייתי תמיד חי את זה, אולי בימות המשיח, אז אני יכול לחוות, לומר גם בפה, כן, שם הוויה. אני במחשבה קולט את זה, כשאני עוצם את העיניים אני רואה את זה, כן? לכן אני חושב על זה, אבל אני אומר, אלוקים, אדון שלי, אני שומע מה שאתה אומר. אני מבין שאתה יצרת אותי, ואתה מכיר אותי, וכל מה שאתה עושה זה טוב אותי, אז אני מקבל את זה כאדנות. כאילו, אתה בעלים ואני שלך. אולי סוג עבד כזה, עבדות, משהו כזה, סוג של. זאת החוויה של אבינו מלכנו. אבינו זה הוויה, מלכנו זה אדנות. אתה המלך ואתה האדון שלי, ואני מקבל את זה. אז אני עושה את מה שאתה אומר, גם כשאני מבין, גם כשאני לא מבין, כי אני מבין שאתה לא רוצה להרוג אותי. אתה רוצה להיות טובתי. אבל יש שני ממדים ששניהם קיימים. אני אומר את האדנות, ואני חווה בנשמה את ההוויה. כי סוכות זה זמן שמחתנו, ואין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. כדי להגיע לתובנה הזאת של ההוויה, אנחנו עושים את השמחה. אנחנו בעצבות, אנחנו בדיכאון, הכל שחור, הכל מת. שישרף העולם.
זה ככה. אז כשאדם שמח יותר, והוא מפעיל את השמחה, אז הוא קולט את המקום הזה. לקלוט את ה... לכן כתוב שבמקדש אסור שיהיה עצב. במקדש אין טומאה, אין אבלות, אין. במקדש אין עצב. עוז וחדווה במקומו. המקום הכי שמח בעולם זה קודש הקודשים. קצת קרוב אליו, הקודש. קצת קרוב אליו, העזרות. כתוב שהיו שמחים בסוכות, אתם מכירות את התיאור בגמרא? היו רוקדים 7 ימים בתוך שמחה. כן? אז הגמרא שואלת, איך אפשר לרקוד 7 ימים? אתה אחרי 3 ימים חייב לישון. נכון? אמרת הגמרא, מה הבעיה? היו רוקדים ככה, נרדמים תוך כדי ריקוד, ממשיכים, מתעוררים, רוקדים. דרך צילה, דרך טיפה, קח שק שינה לפינה, תישן, תתעורר, תרקוד. לא, הוא לא, השמחה כל כך מציפה אותו, שהוא לא יכול שלא לרקוד. שאלתי פעם מישהו, אתה רקדת פעם, כמה הכי הרבה רקדת בחיים? כמה הכי הרבה רקדתם בחיים? הכי הרבה זמן. שעה, שעתיים, 3. אז פעם מישהו אמר לי, רקדתי 7 שעות על סמים. על סמים זה לא חוכמה. זה לא אתה. זה לא אתה. הרסת את עצמך. כן. זה לא אתה. בלי טיפת יין, בלי טיפת ערק, בלי טיפת ויסקי, בלי טיפת סם. אתה? אתה. עולם אחר. זה אתה. אתה, זה אצלך כל הזמן. רק תתבונן, רק תתבונן בזה, אתה כולך מלא שמחה. זה אצלך, לא צריך לקחת את זה ממקום אחר, לא תלוי בספק חיצוני, לא צריכים לשלם על זה כסף, זה אתה. זה שלך, אתה יצרן השמחה, אתה לא קונה שמחה. שהיא לא אתה, כן. מה? למה יש כל כך שמחה בסוכות? כי למה דווקא סוכות זה שמחה? כי סוכות אנחנו חווים את המדרגה של שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. כך אומר הארי. מכירו את הפירוש? סוכה על פי הלכה היא קשרה בשני דפנות כהלכתם, ושלישית אפילו טפח, כן? אז הוא מסביר, זה כמו ימינו תחבקני. יד, 1, 2 וטפח. זה החיבוק האלוקי. וימינו תחבקני, 2 כהלכתם, שלישית טפח. ככה הלכה. מה יותר מזה? אני מרגיש את ה... בוא ניקח את זה ביותר קל. כן? אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, איך אימא מחבקת את הילד שלה? 2 דפנות וטפח. זה הלכה בכל סוכה, שסוכה קשרה בשני דפנות ואחת טפח. בפועל עושים יותר, אבל... אבל אנחנו בסוכות... אמורים להרגיש את ה... ואשא אתכם לכנפי נשרים ואביא אתכם אליי. מרגישים את החיבוק האלוקי. איך לא נהיה שמחים? בפסח לא כתוב בתורה מצוות שמחה. בסוכות זה כתוב. אנחנו לומדים, וזה טוב מאוד ללמוד. זאת אומרת, אנחנו עושים השלכה ממצוות השמחה בסוכות למצוות השמחה בפסח, לשבועות, ובכלל לכל החיים. מה? כן, בדיוק, בדיוק, בדיוק. חייב לבוא אחרי כיפור שאנחנו תאורים ככה ושמחים. בסדר? עכשיו יש לכם כוח לשמוע סיפור? מתי נגמר השיעור? לא נגמר. אני אספר לכם משהו.
אחד הלימודים שלמדתי בחיים, וטלטל אותי, ובנה לי קומה נוספת באישיות. ואני מניח שזה, וזה ממשיך, זאת אומרת, זה לא נעצר. וכל פעם שאני חושב על זה, זה בונה לי עוד קומה. רוצה לשמוע? כן. מאוד, נכון? אז זה מה שנקרא פירושי מחשב. פירושים שאתה מגלה אותם באמצעות המחשב. חיפשתי איפה מופיעה המילה שמחה בתורה. אז חיפשתי שלוש דברים. חיפשתי שמחה, חיפשתי שמחה גדולה, וחיפשתי שמחה גדולה מאוד. באמת, כדי להעביר שיעור על זה, צריך שעה שלמה. אני אתן לכם אותו בתמצית. כן? הביטוי שמחה בתורה מופיע פעם ראשונה בשקר. בשקר. פעם ראשונה שהביטוי שמחה מופיע, מופיע בשקר. איפה? לבן אומר ליעקב, למה עזבת? הייתי משלח אותך בשמחה, בשירים, בטוב, בכינור. לומר לך שלפעמים שמחה מופיעה על שקר. בוא נאמר, ההופעה הראשונה שלה היא כזאת. כאילו, שמחה מזויפת, אלסה מה שנקרא. שמחה קלה, אתה בשנייה מכה, לא צריך להתאמץ בכלל. לא צריך לעמול, לא צריך 40 יום סליחות, לא צריך יום כיפור, לא צריך... שמחה בלי מאמץ. השמחה של סוכות, השמחה היא מאמץ. יש שמחה, שמחה בלי, אין צורך. אל תהיה, למה אתה לא מתאמץ? קח טיפה סם, שלום. זה השמחה הראשונה. השמחה השנייה שמופיעה בתורה, זה, זאת אומרת, יש פעם אחת בספר בראשית, זה מה שהזכרנו, פעם שנייה, יש פעם אחת בספר שמות, שאהרון אומר, השם אומר למשה, על אהרון ורעך ושמח בליבו. שזו שמחה נקייה. במקום שאהרון יקנה במשה, הוא לא מקנה בו, הוא נקי. אין לו, הוא חף מאינטרסים. הוא שמח, באמת, אלוקים מעיד עליו שהוא שמח. לכן זכה אהרון להיות הליבה של בית המקדש. הוא נוסע ליבו את כל שמות בני ישראל. יש לו אהבה לעם ישראל. לכן הוא גם יכול לברך אותם באהבה. לברך את עמו ישראל באהבה. נכון? זה מצוות ברכת כהנים, היחידה שכתוב בה באהבה. אין מצווה אחת שאתה אומר, אשר גישון כתב אצלנו, יושב בסוכה באהבה, או בשמחה, לא כתוב. יושב בסוכה, נקודה. לברך את עמו ישראל באהבה, זה נאמר על ברכת כהנים, היחידה, כי באמת זה באהבה. אהרון, יש לו את התכונה הזאת, הוא מוריד לו לצאצאיו. עיקר המילה שמחה מופיעה בספר דברים, הגיוני. אחרי שעם ישראל נזוף 40 שנה במדבר, לא שייך שמחה. מגיעים לארץ ישראל, נגמר הנזיפה, יש שמחה. אבל לא, זה, לא על זה אני רוצה להתמקד, זה סתם הקדמה. המילה שמחה גדולה מופיעה בכל התנ"ך כולו 9 פעמים. איפה היא מופיעה? פעמיים אצל דוד. כשדוד אוסף את כל התרומות להקמת המקדש, מכין אלפי כיכרי זהב, אלפי כיכרי כסף. וכשהעם מתנדב, אז הם היו כולם בשמחה גדולה. פעמיים מוזכרת שמחה גדולה בהמלכת שלמה למלך. לצערנו לא מוזכרת שמחה גדולה בחנוכת המקדש. יש לזה כנראה סיבות. מופיעה שמחה גדולה אצל חזקיהו. כשחזקיהו חוזר בתשובה אחרי ימי אחז, העם חוזר בתשובה, שם השמחה גדולה, אצל יושיהו, גם כן באותו תהליך. יש עוד מקום שמופיע שמחה גדולה בתנ"ך, קראנו אתמול, יונה, גם כן שמחה על קיקיון. שמחה גדולה על קיקיון, מצד אחד, ושנייה אחרי זה, וישאר את נפשו למות. כן? לא זה לעניין ולא זה לעניין. שמחה גדולה מאוד
בנות מופיעה פעם אחת בכל התנ"ך כולו. איפה? אז קצת קשור לימים שאנחנו נמצאים בהם עכשיו. בספר עזרא ונחמיה, אתם אנחנו בספר נחמיה, כשעם ישראל מגיעים לארץ ישראל, יום כיפור הם בוכים, פשוט בוכים. בוכים כי הם רואים את הגודל הנדרש מהם, את מצבם הביש. נשואים אנשים נכריות, עובדים בשבת, משעבדים את האחים שלהם, סכסוך, לא מצליחים להתרומם, לא מצליחים להקים את הבית השני. יש איזשהו רפיון כזה, לא מצליחים. והם בוכים. ועזרא ונחמיה אמרו להם, תפסיקו לבכות, ראש השנה. חדוות השם מעוזכם. לכו, לאכול משמנים, לשתות ממתקים, שילחו מנות לאן נכון לו, כי הם הופכים לנו את הבכי לשמחה. וממשיכים בזה, וזה מתעצם, והם מגיעים לחג סוכות, והם שמחים שמחה גדולה מאוד. שמחה פעם יחידה, בכל התנ"ך כולו. שמחה גדולה מאוד, שם. חיפשתי מישהו שיפרש. מה, למה? מה קרה? למה רק שם שמחה גדולה מאוד? מצאתי משהו שצריכים לתפוס חזק את הקצה כדי לשמוע אותו. בכל הפרויקט השוט, בכל המאגרי הזה, מישהו יוכל להתייחס לזה. מי מתייחס לזה? אה? מי? לא רב בני אתם. תקשיבו טוב. היה רב אחד, קראו לו הרב יששכר טייכטל. כתב ספר שקוראים לו אם הבנים שמחה. תכף תראו למה. הוא חי בשואה בהונגריה, והוא כותב, הוא לא כותב פירוש על השם הזה, אבל יש שם תמליל של דרשה שהוא נתן בבודפסט בשנת תש"ד. שנת תש"ד זה שיא השואה. עוד לא הגיעו הגרמנים ליהדות הונגריה, זה קורה בשנת תש"ה, אבל תש"ד זה כבר יהדות פולין נשרפה, גרמניה ודאי. כל מקום שהגרמנים שמו את ידם כבר השמידו. ואף אחד, הוא לא עיוור לראות מה קורה, הוא יודע מה קורה. הוא נכנס לבית הכנסת בהושענא רבה בבודפסט. מי שעוד נשאר, כן? הרי היה עם גזירות מטורפות. מי שעוד נשאר, הוא מכנס אותם בהושענא רבה ואומר להם, אני רוצה להסביר לכם, למה הפעם היחידה שכתוב שמחה גדולה מאוד זה אצל נחמיה? הוא אומר כי הכישרון שלהם היה במצב הביש שהם היו בו. כורש קורא לכולם לעלות, 42 אלף יהודים עולים בלבד. כלום. זה מספר זעום, כן? הם יכולים להיות בדיכאון וככה מהיה באמת בהתחלה. מתחילים להקים את הבית השני, הבכי גובר על השמחה, כל הרוח יורדת, הבית השני נתקע באמצע, עמודים ריקים, יסדו את הבית השני, לא מצליחים לבנות אותו, כי יש חוסר בשמחה, חוסר באנרגיה, חוסר באמונה, חוסר במנוע. נתקעת הבנייה, בא המן. מיד אחרי הסיפור של הבנייה שנתקעת, מגיע אמן. אמן אמר, אין סיכוי ליהודים להקים בית מקדש, תראו. אחשוורוש עושה חגיגה. אסתר מנצחת במה?
בכוח השמחה. ואז מגיעים עזרא ונחמיה, הופכים את הבכי לשמחה. ולא סתם בשמחה, הם מבינים שהכל תלוי בזה. והם מצליחים להפיק מעצמם שמחה גדולה מאוד, לא תלויה במציאות. במילים אחרות, לא המציאות תייצר שמחה, השמחה תייצר מציאות. לא הגאולה תייצר שמחה, השמחה תייצר גאולה. ומצליחים להקים את הבית השני, שנאמר עליו, גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון. אומר הרבי סחר טייכטל לאנשים בבודפסט, יש לך מספיק סיבות להיות עצובים. אתם רוצים גאולה? תהיו בשמחה גדולה מאוד, נייצר גאולה. עם ישראל יצר גאולה. הוא אומר את זה לא רק לעצמו, הוא אומר את זה לדורו. הספר שהוא כתב, הוא אמנם לא זכה לראות, אבל הוא מתאר על עצמו שהוא היה במקום הזה. הוא אומר, השכינה במקום הזה. אנחנו צריכים להיות במקום הזה, ואז עם ישראל יקום. וזה הפירוש המילים, הם עבדים שמחה. וזה הדבר הכי צודק שנכתב אי פעם. אתה רוצה להביא את ארץ ישראל? איך בנו את ארץ ישראל? איך בנו את צפת? איך בנו את גדרה? איך ייבשו את החולה? איך בנו את ירושלים? איך יצאו מחוץ לחומות? איך בנו את פתח תקווה? איך יודעים עלו לארץ? בכוח האמונה. לא שהמצב היה גן עדן של ורדים. קוצים ודרדרים ופלאחים וערבים וטורקים ובריטים ו... אוניות ומעפילים והתמודדויות לא פשוטות. אבל אנשים לא באו מתוך בחיינות ודיכאון ויקחו לי, אכלו לי, שתו לי, בלו לי. הם באו עם אנרגיות של שמחה. הנה, יש מדינת ישראל. הנה, כך הוא קם הבית השני. אז הוא אומר, אתם רוצים לבנות הבית השלישי? איך עושים את זה? ב? לא שומע? עוד פעם? עוד פעם? עוד פעם? זה הכל בחיים ככה. חתונה ככה, בעזרת השם בקרוב. ילדים ככה, עבודה ככה. עשייה ככה, תזכה על החיים ככה, תזכה על המדינה ככה, תזכה על הגאולה ככה, על כל בית שנבנה, על כל עץ שנוטעים. כך בונים, כך בונים, כך בונים, כך בונים עם, כך בונים גאולה, כך בונים משיח, כך בונים... זה סוכות. סוכות זה נכנסים לחורף. שלא תיכנס לחורף בתוך דיכאון. תשמח, יצמח, תשמח, יתפתח, תשמח, ייבנה, תשמח. כך נבנה הבית השני, לפי דעתי, מה שהרב טייכטל עשה, זכה, הוא לא זכה לראות, אבל הוא זכה לראות בעיני רוחו. כמה אנשים שלקחו את הספר שלו, וממנו, שמחה להם השמחה הגדולה, השמחה הגדולה מאוד. ולקחו כוח מהמילים שלו. זכה, באמת זכה. אני מכיר את עצמי, אבל לא רק את עצמי. מכיר הרבה מאוד אנשים שהתחיו, קיבלו את הכוחות מאדם, שיהיה לו כוח להתבונן בצורה נכונה. אנחנו צריכים לאמץ לעצמנו את המבט הזה, כי זה מבט בונה. זה מבט גואל, זה מבט יוצר, זה מבט מחולל. זה מבט שמציל. זה מה שמתקן. יש את המבט המחריב, וזה להבדיל, הבחיינות של חטא המרגלים. זה המבט המחריב, זה המבט של תשעה באב. תשעה באב זה חטא המרגלים, זה בחייה של חינם. יש לך הכל, יש לך רבוכים.
מבט הבונה זה מבט השמח. שיהיה רצון שיהיה לכם כל החיים מבט של שמחה, שמחה גדולה, שמחה גדולה מאוד.